הכוונה שלנו הייתה לייצר נעל שבעצם היא מתחילה כקפקף והיא עוברת גלגול מטמורפוזי של נעל צבאית. מאיר התחיל לשפוך את משנתו. לנעל הבסיסית הזאת יש ערכה של אקססוריז. מתחת לבוען יש מין קליפ כזה שאני לוחץ עליו עם הבוען, ואז נדלקת נורה אם אנחנו מפעילים עדשה באמצע הלילה. יש אפשרות להפוך את הנעל הזאת לגלגיליות. נעל מדומיינת. בארץ המדומיינים. יש לנו הברקה שהסוליה חלולה מבפנים, והיא בעצם סוג של תרמוס. אז הסוליה. אנחנו שותים מהנעל. זה נעל אמפיבית. מאיר, זה רעיונות מטורפים. אני חושבת שצריך לדבר עם נאסה, זה כבר נראה לי קצת יותר מורכב מהרגיל. זה נעל באמת של אסטרונאוטים.